כאן אני היום חוגגת, מתרגשת, מהומה. כאן אני היום נפרדת מהילדות באהבה. בואו ביחד נריע נצעד, תתנו בכפיים שונאים אל דודים ודודות, חברים חברות, כאן יחדיו. רוקדת שרה, מסתלבטת כל היום לי חגיגה, ובשבת אני קצת נחה, אמא לי עוף העוגה. זו אני לינה לילה, אהיה לכם הסתר. כן אני וזה הלילה, איזה לילה? שתכם לא באמת.